זאת אומרת, ההבדל בין הרוחניות לגשמיות, שהרוחניות היא לא משתנה. הטוב זה טוב והרע זה רע, ורק נמצאים בהתקדמות. לא שכל צורה הקודמת היא הופכת להיות מטוב לרע. היא נשארת בטוב. עיבור, יניקה, מוכין, על כל המצבים הללו אנחנו מתקדמים. ואף אחד מהם הוא לא הופך להיות שוב לפסולת, לדבר שאין בו שימוש הנכון. אלה רק מתקדמים מטוב הקטן לטוב הגדול יותר. מה שאם כן בגשמיות, אנחנו תמיד מזלזלים במצב הקודם, כי כל המצבים הם באגו שמבטל את הקודם, ולכן כל הדברים הקודמים הם נמחקים, ולא נשאר מהם כלום, זה סימן אמיתה. שמצורות הקודמות אני לא יכול כבר לחיות, אני לא יכול לרדת אליהם, בהם. ולכן אין לי קליפות חיות, אין שם אור מה שנקרא. אלה הם צריכים לאחוז במשהו, במצב שיש בהם אורות, בקדושה, במשהו. וכך, לכן הקליפה היא צריכה לקדושה. וקדושה היא צריכה לקליפה רק כדי להשתמש בה ולהפוך אותה זאת אומרת, קליפה חייבת את הקדושה כדי למצוא משם את האורות, כי אין לקליפה אורות משלה, מילוי משלה. והקדושה צריכה את הקליפה כדי להשתמש בכוחות שלה להשיג אורות, כי אין לקדושה כוחות משלה. וכך מי שעובד בצורה הנכונה, אז הוא משתמש בשני מצבים הללו. אבל איפה שנשארים האורות, רק בכלים שהם מכוונים על מנת להשפיע. לכן, מעבר לא נשאר שום דבר, ברצון לקבל, ולכן בסופו של דבר הוא מת, ובקדושה מעבר מתאספים כל המצבים ומגיעים לזה שמתחברים כולם לרב פעלים מקבצאל, ואז נעשה מלכות דין סוף, העגולה במקום כף דק והשלמה בכל האורות.